This is a reading of the Sermon on the Mount, Book of Matthew, chapters 5 to 7, in Modern Israeli Hebrew. Although it is not in Biblical Hebrew, and the pronunciation of Modern Israeli Hebrew is at any rate probably quite different from that of the Land of Israel during the time of Jesus, it is interesting to note that it feels authentic in the sense that it does feel like the sort of sermon that one might have given. In the Galilee at that time. It also feels very familiar because a lot of what Jesus says in the sermon is taken directly from uh, very well known rabbinical sayings of the time. So there's a lot in there that, of course, feels natural in Hebrew because that is what people, even today, still say in Hebrew. At any rate, it is uh, quite pleasurable to read in modern Hebrew, and I hope you enjoy this reading. A Sermon on the Mount, Book of Matthew, chapters five to seven. Let's give ourselves a little authentic background. That's better. Habasura al pimatai perekay, kerot o et hamon ha'am ala maalei har v'yashav, v'talmidav nitschuelav. פתח פיו ולימד אותם באמרו. אשרי עניי הרוח כי להם מלכות השמיים. אשרי האבלים כי הם ינוחמו. אשרי הענבים כי הם ירשו את הארץ. אשרי הרעבים והצמאים לצדק כי הם יספעו. אשרי הרחמנים כי הם ירוחמו. אשרי ברי לבב כי הם יראו את אלוהים. אשרי רודפי שלום כי בני אלוהים יקראו. אשרי הנרדפים בגלל הצדק כי להם מלכות השמיים. אשריכם אם יחרפו וירדפו אתכם ויעלילו עליכם בגללי. שמחו וגילו כי זכרכם רב בשמיים, הרי כך רדפו את הנביאים שהיו לפניכם. אתם מלח הארץ, ואם תאבד למלח מלאכותו, כיצד תוחזר לו? הן לא יצליח עוד לשום דבר כי אם להשליחו החוצה להיות מרמס לרגלי הבריות. אתם אור העולם, עיר שוכנת על הר אינה יכולה להסתר. גם אין מדליקים מנורה ושמים אותה תחת כלי, אלא על כאן שמים אותה, ואז תאיר לכל באי הבית. כך יאר נא עורכם לפני בני אדם, למען יראו את מעשיכם הטובים, ויכבדו את אביכם שבשמיים. אל תחשבו שבאתי לבטל את התורה או את הנביאים. לא באתי לבטל, כי אם לקיים. אמן אומר אני לכם, עד אשר יעברו השמיים והארץ, אף יוד אחת או תג אחד לא יעברו מן התורה, בטרם נתקיים הכל. לכן כל המפר אחת מן המצוות הקטנות האלה, ומלמד כך את הבריות, קטון ייקרא במלכות השמיים. אבל כל העושה, ומלמד, הוא גדול ייקרא במלכות השמיים. אומר אני לכם, אם לא תהיה צדקתכם מרובה מצדקת הסופרים והפרושים, לא תיכנסו למלכות השמיים. שמעתם כי נאמר לראשונים, לא תרצח וכל רוצח יחויב לדין. ואני אומר לכם, כל הכועס על אחיו יחויב לדין. האמר לאחיו ריק, יחויב למשפט הסנהדרין. והאמר אוויל, יחויב לאש גהנום. לכן, אם תביא את קורבנך אל המזבח, ושם תזכר כי לאחיך הדבר נגדך, עזוב את קורבנך שם לפני המזבח, ולך תחילה להתרצות לאחיך, ואחר כך בוא והקרב את קורבנך. מהר להתבייס עם איש ריבך בעודך בדרך איתו, ונמסור אותך לשופט. והשופט ימסור אותך לשוטר, ותושלח לבית הסוהר. אמן אומר אני לך, לא תצא משם עד אשר תשלם את הפרוטה האחרונה. שמעתם כי נאמר, לא תנאף, ואני אומר לכם שכל המביט באישה מתוך תאווה אליה כבר נאף אותה בליבו. אם אינך הימנית תכשיל אותך, נקר אותה, ואשלך אותך ממך, כי מוטב לך שיעבד אחד מאבריך משיושלך כל גופך לגיהנום. ואם ידך ימנית תכשיל אותך, קצץ אותה, ואשלך אותך ממך, כי מוטב לך שיועבד אחד מאבריך מרדת כל גופך לגהנום. נאמר, איש כי ישלח את אשתו ייתן לה ספר כריתות. ואני אומר לכם, כל המגרש את אשתו חוץ מאשר על דבר זנות, עושה אותה לנועפת, והלוקח את הגרושה לאישה, נועף הוא. עוד שמעתם כי נאמר לראשונים, לא תשבע לשקר ושלם לה, אדוני, נדרך. ואני אומר לכם שלא להישבע בכלל, לא בשמיים כי כסא אלוהים הם, אף לא בארץ כי אדום רגליו היא, ולא בירושלים שהרי קריית מלך רב היא. גם בראשך אל תישבע, כי אינך יכול להפוך שערה אחת ללבנה או לשחורה. אך תהא מלתכם כן, כן, לא, לא. יותר מזה מן הרעו. שמעתם כי נאמר עין תחת עין, שן תחת שן. ואני אומר לכם שלא להתקומם על עושה הרע. אדרבה, הסותר לך על הלחי הימנית, הפנה אליו גם את האחרת. מי שרוצה להתבעות אותך לדין כדי לקחת את כותנתך, הנח לו גם את מעימך, ומי שמאלץ אותך ללכת איתו מרחק של מיל אחד, לכיתו שניים. תן למבקש ממך, ואל תפנה מן הרוצה ללוות ממך. שמעתם כי נאמר, אהוב את רעיך ושנוא את אויביך. ואני אומר לכם, העברו את אויביכם והתפללו בעד רודפיכם, למען תהיו בנים לאביכם שבשמיים, כי הוא מזרח שמשו על הרעים ועל טובים, וממטיר גשם על צדיקים ועל רשעים. הן אם תאהבו את אוהביכם, מה שכרכם? הלא גם המוכסים עושים זאת. ואם תשאלו בשלום אחיכם בלבד, מהו המיוחד שאתם עושים? הלא גם הגויים עושים זאת. לכן היו שלמים, כמו שאביכם שבשמיים, שלם הוא. ישמרו מלעשות את צדקתכם לפני בני אדם, מתוך כוונה שיראו אתכם. אם תעשו כן, אין לכם שכר אצל אביכם שבשמיים. לכן בעשותך מעשה חסד. אל תשמיע כל תרועה לפניך, כמו שעושים הצבועים בבתי הכנסת, ובהחובות כדי שיכבדו אותם הבריות. אמן אומר אני לכם, שכרם איתם. ואתה, בעשותך מעשה חסד, אל תדע שמאלך את אשר עושה ימינך. למען יוחסניך בסתר, ואביך הרואה במסתרים, יגמול לך. כאשר אתם מתפללים, אל תהיו כצבועים, האהובים להתפלל בעמדם בבתי כנסת, ובפינות של רחובות למען יראו לבני אדם. אמן, אומר אני לכם, זכרם איתם. ואתם, כאשר תתפלל, היכנס לחדריך, סקור את הדלת בעדך, ויתפלל לאביך אשר בסתר, ואביך הרואה במסתרים, יגמול לך. כאשר אתם מתפללים, הימנעו מלגבב מילים כגויים, החושבים שברוב דיבורם יישמעו. אל תהיו דומים להם, כי יודע אביכם את צרכיכם בטרם תבקשו ממנו. לכן, כך התפללו אתם. אבינו שבשמיים יתקדש שמך. תבוא מלכותך, יעשה רצונך, כבשמיים כן בארץ. את לחם חוקנו תן לנו היום. סלח לנו הלכתנו, כפי שסולחים גם אנחנו לחוטאים לנו. ואל תביאנו לידי ניסיון, כי אם חלצנו מנהרה. כי אם תסלחו לבני אדם על חטאותיכם, גם אביכם שבשמיים יסלח לכם. ואם לא תסלחו לבני אדם, גם אביכם לא יסלח לכם על חטאותיכם. כאשר אתם צמים, אל תהלכו קודרים כמו הצבועים, המשנים את פניהם כדי להיראות צמים לבני אדם. אמן אומר אני לכם, זכרם איתם. ואתה כאשר תצום, משוך את ראשיך בשמן, ורוחץ את פניך, כדי שלא תראה עצם לבני אדם, כי אם לאביך אשר בסתר, ואביך הרואה במסתרים, הוא יגמול לך. אל תעצרו לכם אוצרות עלי אדמות, במקום שהעש והחלודה משחטים והגנבים חופרים וגונבים. עצרו לכם אוצרות בשמיים, במקום אשר עש אש וחלודה לא ישחיתו, וגנבים לא יחפרו ולא יגנבו. כי במקום שעוצריך נמצא, שם יהיה גם לבבך. מנורת הגוף היא העין, לפיכך, אם אינך טובה כל גופך יאור, אך אם אינך רעה כל גופך יחשוך, ואם יחשוך האור אשר בקרבך, מה רב החושך? אין איש יכול לעבוד שני ידונים, שכן הוא ישנוא אחד ויאהב את השני, או יהיה מסור לאחד ויזלזל בשני. אינכם יכולים לעבוד את האלוהים ואת הממון. לכן אומר אני לכם, אל תדאגו לנפשכם, מה תאכלו, מה תשתו, ולגופכם מה תלבשו. הלא הנפש חשובה מן המזון, והגוף חשוב מן הלבוש. הביטו אל עוף השמיים, אינם זורעים, ואינם קוצרים, אף אינם אוספים אל הסמים, ואביכם שבשמיים מכלכל אותם. הלא אתם חשובים יותר מהם, ומי מכם בדעתו יכול להוסיף טווח אחד על שנות חייו. ולמה אתם דואגים ללבוש? התבוננו על שושני השדה וראו איך הם גדלים. אינם עמלים ואינם טובים. אומר אני לכם שגם שלמה בכל הדרו לא היה לבוש כאחד מהם. ואם ככה מלביש אלוהים אל חציר השדה, אשר היום ישנו ומחר ישלח לתוך התנור, על אחת כמה וכמה אתכם, קטני אמונה. לכן אל תדאגו לאמור מה נאכל, מה נשתה, מה נדבש. הן את כל אלה מבקשים הגויים, והרי אביכם שבשמיים יודע שצריכים אתם לכל אלה. אם בקשו תחילה את מלכותו וצדקתו, וכל אלה יווספו לכם. לכן, אל תדאגו ליום מחר, כי המחר ידאג לעצמו, די לו לא ליום צרתו. אל תשפטו למען לא תשפטו, כי במשפט אשר אתם שופטים, תשפטו ובמידה אשר אתם מודדים, יימדד לכם. מדוע אתה רואה את הקיסם אשר בעין אחיך, ואינך שם לב לקורה אשר בעינך? איך תאמר לאחיך, הנח לי להוציא את הקיסם מעינך, והנה הקורה בעינך? צבוע. הוצא תחילה את הקורה מעינך, ואחרי כן תראה היטב ותוכל להוציא את הקיסם מעינו של אחיך. אל תיתנו את הקודש לכלבים, ואל תשליכו פניניכם לפני החזירים, פן ירמסו אותם ברגליהם, ויפנו ויטרפו אתכם. בקשו ויינתן לכם, חפשו ותמצאו, דפקו ויפתח לכם, כי כל המבקש מקבל, והמחפש מוצא, והמתאפק ייפתח לו. מי מכם האיש אשר בנו יבקש לחם והוא ייתן לו אבן, או אם יבקש דג, הייתן לו נחש. הן אם אתם הרעים יודעים לתת מתנות טובות לפניכם, כל שכן אביכם שבשמיים ייתן אך טוב למבקשים ממנו. לכן כל מי שתרצו שיעשו לכם בני האדם, כן גם אתם, עשו להם, כי זאת התורה והנביאים. היכנסו דרך הפתח הצר, כי רחב הפתח ומרווחת הדרך המוליכה לעבדון ורבים ההולכים בה. אך צר הפתח וצרה הדרך המוליכה לחיים ומעטים המוצאים אותה. היזהרו מנביאי השקר הבאים אליכם בלבוש כבשים ובתוך תוכם זאבים טורפים הם. בפרותיהם תכירו אותם. האם אוספים ענבים מן הקוצים או טענים מן הברקנים? כן, כל עץ טוב עושה פרי טוב, והעץ הנשחט עושה פרי רע. עץ טוב איננו יכול לעשות פרי רע, ועץ נשחט איננו יכול לעשות פרי טוב. כל עץ שאינו עושה פרי טוב, כורטים אותו ומשליכים אותו לתוך האש. לכן בפרותיהם תכירו אותם. לא כל האומר לי, אדוני, אדוני, ייכנס למלכות השמיים. אלא העושה רצון אבי שבשמיים. רבים יאמרו אלי ביום ההוא, אדוני, אדוני, הלא בשמך ניבאנו ובשמך גרשנו שדים ובשמך עשינו נפלאות רבות. אז אודיע להם, מעולם לא הכרתי אתכם, סורו ממני עושה רשע. לכן כל השומע את דברי אלה ועושה אותם יהיה דומה לאיש נבון אשר בנה את ביתו על הסלע. הגשם ירד, באו השיטפונות, ונושבו הרוחות, והלמו בבית ההוא. אך הוא לא נפל, כי יוסד על הסלע. וכל השומע את דברי אלה ואינו עושה אותם, ידמה לאוויל אשר בנה את ביתו על חול. הגשם ירד, באו השיטפונות, ונשבו הרוחות, והלמו בבית ההוא. נפל הבית, וגדולה הייתה מפלתו. כשגמר יהושע את דבריו אלה, השתומם המון העם על תורתו. כי לימד אותם כבעל סמכות, ולא כדרך שלימדו סופריהם.